طيب شلون رأينا تو لو تشت فتخم بتوخ جاي شيو شات مول ولو كلات مش اللي دخلوا دخلوا التقنية السدرة של השיעורים דנה בעמוד שדרה עצמאי, מנסה לעצב אותו, לייצב אותו בתוך העולם הזה. והנושא של השיעור הוא עומק. דיברנו כבר על אם אני רוצה עמוד שדרה, האם בכלל יש עמוד שדרה, מה זה חוכמה, ועשינו קצת שיעורי בית פעמיים. פעם אחת עשינו שיעורי בית שהגדרנו ערכים חשובים, פעם שנייה אמרנו לקראת השיעור הזה להרחיב את אותם ערכים, לכתוב עליהם כמה דקות, לכתוב על כל אחד מהם. בתחילת השיעור שאלתי את התלמידים מה זה עומק. אחד מהם ענה, עומק זה לראות את התמונה בחדות, ושמחתי שהוא אמר את זה, אבל אני לא מסכים. אני חושב, לא, אני לא מסכים כי תמונה חדה זה חדות. עומק זה יכול להיות גורם לראות את התמונה בחדות. חדות יכולה להיות תופעת לוואי של לראות, של הבנה עמוקה או של עומק, אבל לא בהכרח זה צדדי. וגם שאנחנו לא רואים דברים בפיקסלים, אנחנו רואים דברים מקרוב ורחוק, גם אם אנחנו מאוד קרובים וגם אנחנו מאוד רחוקים. ובעצם העומק פנימי ולא חיצוני. פנימי הכוונה הוא לא קשור דווקא למרחק הפיזי או על הקשר הפיזי, קשור למשהו שהוא בתוך, בתוך של הדברים. בתוך זה יכול להיות גם בלי נפח. בכל אופן, מה דעתי? אני חושב שעומק זה הציר המרכזי שסביבו הדברים עובדים. בעצם המהות של של המצב הנתון, כשהמהות הזאת יודעת לענות תשובות גם על הכללים ועל הפרטים של המצב, של אותה סיטואציה, של אותו מצב. למה זה חשוב? כי אפשר לקדם את זה בשתי צורות. יש שתי צורות עקרוניות, אחת אימון והשנייה מחשבה. אימון זה אומר לדון בסוגיות עומק, ללמוד עיון בגמרא או לדון בסוגיות הרות גורל עמוקות וכו', ולגעת בעצם שלהם. זה אחד. שתיים זה במחשבה. במחשבה זה לנסות להבין מה היו נקודות ההבנה שלי, מה צורת ההבנה שלי, מהי הנקודה שדרכה הבנתי, ובעזרת זה להתקדם. אם אתמול הבנתי בעזרת מודרניזם, היום אני אבין בעזרת פוסט מודרניזם, ומחר אני אבין בעזרת פוסט פוסט מודרניזם. זה בקשר של להקדם את זה. ולמעמיקים שביניכם אני רוצה להציע לזכור שדיברנו קודם כל על אישיות, על עצמיות, אחר כך על מה היא רוצה, אחר כך מה היא חושבת שחשוב, אחר כך את מעמיקה בכל אחד מהפרטים האלה. וזה לתשומת לבכם מה שנקרא. זהו, לילה טוב, ביי ביי ביי.